מה כתוב? בסטלס או בלאוד? תראה לי לאוד. אפשר כנראה לי גם בסטלס. אז נחליף את הסקילים? כן, תעשה... נו, ללאוד. מה ניקח? ניקח את הג'אג' יאללה ג'אג' ו... וגבר? גבר? נביא את הגבר? גבר? אחלה גבר. אני אקח דגל. לא, בסדר, יש גרנט כסף, זה דבר טוב. Time to put him down. In an FBI safe house outside the city. These safe houses are usually built along the same lines. Nice big houses, grounds, 24-hour security, and most likely a panic room somewhere inside. See where your tax dollars go? בוא נקשיב, מה אתה שורק לי? Find our informer and finish. עושה מדבר. סטלטי זה אין אופשן. מה זה? אני לא יכול לשים מסכה. אה, יש לי מסכה. קאטון הדד מיני מגין ג'וינג. איזה שם. יש מצלמות, בלגנים, זה לא ילך ו... להתגנב לשם. יאללה, בלגן. יאללה, בלגן. נכנסים. איזה הזעקה, מה זה? הנה, מצאתי, הנה, זה פה. תמצא את הפניק במודו. הנה פה למטה? מה זה פה למטה? מה זה, אני יכול להפעיל פה סרט. הנה. ופאק, מה זה? זה מקסם. כמו הרוסי הזה. אה, יש פה קיקר, דודי בוא נשכפל אותו, בוא בוא. איך מגיעים אליכם? מה אתה? פה פה. 40. 40! נעלם לי ה... טוב, מה, איך אני פותח את זה עם הקיקר? לא פותחים, צריך תרמל לנס. הקיקר נראה לי זק בסטל. פנטה. טוב, אני שם באיפה שכספת, אני שם את הפרקות. איפה בולדוזר? זה אזור צפוף זה, אתה לא יודע מי יורה עליך. כן. הם עולים מהחלונות גם. דוזר, יוסטן! דוזר! Shield!
Oh, fa mi dare una cacca, Toxton. כן, צריך להביא את אוקסטון לפה. דוזר מגיע. ברמת. אפשר לצאת מהחלונות פה, זה מלא. שוט. עושה פיק לוקינג. שם לי פלנקס. וואי, יש פה סנייפרים, זה לא טוב. מה אתם קוראים? כדורים מתפוצצים? כן. אוי! איך הוא ראיתי סנייפר? אך! הנה הוא המניאק. מה פאק הסף הזה הגיע? וואי, עוד סנייפר. אה, זה טורט! זה איך? איפה? למה? איפה שהלייזר הזה? איפה שהבולדוג הזה? אפשר לצאת מהחלון הזה. איך? למה אני לא מצליח? זה נראה לי לא מורגש. לא, לא טוב, לא טוב. לא נראה לי כדאי. מה קורה עם יוסטון? תראה, תראה. תראה איך אתה רואה את כל מוריד אותו. אני רק מרים אותו. יו, יש לו חצי מיליון חיים. כן, אתה רואה אתם חזקים. אני אראה אם אני אוהב כזה לפרוץ את הפרטיים. מה הוא אמר? וואה, דיוס פוקס, לא שיקרו. פולו. בואו לא! נהיה שמח פה. ג'אג' ג'אג' וואי, עוד דוזר, וואי, זה כמה דוזרים מגיעים לפה, מה נהיה? אחד מהסנייפרים האלה, אני לא יודע אם אני עומד בטווח שלהם. אתם רואים שהם עושים ריספון. מה זה, איך הוא קרפת כמו נינג'ה, מה זה היה זה? עזוב סתם אקדחי, קצת מניאק. אם אתה עומד ליד הכספת, אתה שומע אותם כאלה אותנו כל הזמן. כן, שומע לפעמים, פאק יו. אה,
לעתור את הזה, מרסס פה את אוקסטון. אפשר להתקרב לשם. איזה אוקסטון, הנה אוקסטון. Take your hands off, motherfucker! Motherfucker! I'm gonna pass it to the guy. Sniper! Talk him out! Oh, look how many shooters there are out there. בינתיים אין פה דברים מטורפים שיהיה יותר מדי קשה בדטוויש. אה, מגיעו לי פה מלא דוזרים הרבה. אתה להתבצר פה בדטוויש, כן, אתה מביא טנטוס ו... זה, כדורים מתפוצצים. אבל מה, הטורט הזה גם כן זה... מציף. אפשר להסתגר בחדר אחר, בחדר שינה הזה, פה. בוא נורג את ה... את המחשב, את ה-AI. אוי, מלא באים, מלא באים. בולדוזר. הייתי בולדוזר איפשהו. כמה ספיישלים, מה זה? השוטרים הרגילים. אני משהו רגיל לעמוד. הופ הופ, לוקחים את התיק. הנה זה עוד 15 שניות. טייזרים למטה. סלח. יש פה לייזרים של סנאפר, אני לא... אוי, רימון אלה. טוב, אני לא רואה אותו עכשיו. כולם נופלים. איפה הוא? הוא רואה את זה, אין פה אותם. איפה הבן אדם? הוא ברח. הנה, הנה הוא. עברתי אותו. שיפמן! שיפמן. איפה הוא? עברתי אותו, היה לו מסכה מצחיקה כזאת. בולדוזר, בולדוזר! Find the evidence. טענה, אני סוחב את זה. למה אבל לך 0 מ-6? בוטי. סנקטור הזה. איפה לוקחים עוד? יש לנו 0 מ-6. שילד למטה. כל המרתף, אודי. עוד שילד. מה מצאתי פה? מצאתי עוד אבדנס. אני
באתי פלנק. איך הגעת למרטף? איפה אתה? הנה אתה. באתי, איפה אתה מדרגות? ראה, מה קרה? יותר? יש פה חדר סקיורטי. בוא נלך לשים את האבידנס. איפה הוא אסף את התיקים אבל? הוא זרים בבית נראה לי, כי אני מסתי אחד סתם זרוף בבית. גם עוד רגע הולך ליפול. בסדר, אני ארים אותך על התיפול. מי זה, הטורט מרצת אותנו ככה? איך אני זורק את זה ל... איך זורקים את זה למסוק? אה, מהצד השני? איך הוא היה מגיעים לשם? אה, הגעתי למעלה. תביא לי, תביא, אני אזרוק. אוקסטון, כמה אתה מת? ככה אתה רוצה, נו, לעשות ריבנג'? זהו, עוד אחד. חסר לנו אחד. כל רקע מת. איי איי, לא מסתדר כל כך טוב עם הטורט הזה. פעם א', אל הסלמות, אוקסטון, כי בין אימת. טוב, או שזה בחדר, או שזה במחסן, בחוץ, אני לא יודע. עברתי קצת, עברות קצת על החדרים פה. מה מצאתי? קיקר. הנה, אביילבל. סקייפ אביילבל. מצאנו את כל האבידון. מצאנו, הוא מצא. סקייפ. מה עשו לו? הוא גם די קצר. בוא נראה איך הקזינו יהיה. בוא נראה איך הכסף. קזינו אמרו לי שהולך להיות יותר גדול מהביג בנג. בהרבה. זה נראה הסתרוך הקזינו.